היה אחד מהגדולים, אני לא זוכר מי זה היה. הוא היה אוהב השם גדול מאוד. תקשיבו טוב רבותיי. יום אחד, בר מינן, הבן שלו נפטר. אתם יודעים מה הוא אמר בהלוויה? הוא הרים עיניים למעלה ואמר, ריבונו של עולם! היה לי בלב מקום בשבילך גדול מאוד, אבל אתה יודע, אהבתי גם את הבן שלי, אז תפס קצת מקום מהמקום שלך, אבל עכשיו שהבן איננו, יש לי את כל הלב שלך. אתה יודע כמה אני אוהב אותך עכשיו? כל הלב שלך. הלב מלא באהבת השם. אדם שאוהב את השם, רבותיי, הוא שמח. ישמח לב מבקשי השם. ישמח לב מבקשי השם. אור זרוע על הצדיק הוא לשרי לב, שמחה. מי שלא יש לו לב ישר, לב פתוח. לב שנותן מקום להיכנס לקדושה, נותן מקום לתפילה להיכנס, לתורה להיכנס, לאהבת השם להיכנס. רבותיי, זה לשרי לב שמחה. אתה יכול לראות אנשים בחוץ, הכל יש להם. דבר אחד חסר להם, אין שמחה. אל תספרו את השטויות האלה לאף אחד. שמחה ברחוב? אין. יש דחקות, כן. זה לא שמחה, זה סתם, זה ייאוש. מה הוא יעשה? מתקפר על הרוחו. הוא צוחק. למה? אם לא נצחק, נמות. אז בוא נצחק. אבל לא שפה טוב לו, פה אטום לו. פה ריק, פה רקוב, פה חסר. פה הלב צועק, איי, אבא, אני לא יכול יותר. אנשים מתאבדים. אנשים נוסעים להודו, להוואי, נוסעים לך לאיזה ג'אנם, יושבים לך בתום בונגלוס, נהיים לך נזירים. נהיים שוגעים, נהיים פריקים, בלי נעליים, בלי גרביים, חוטים על הרגליים, חוטים באוזניים, אתה מסתכל, שבט זולו, נהיה, נדפק לו המוח, ולא יודע מה הוא רוצה, פתאום שם לך חצאית מכל מיני כאלה פסים. מה אני, אתה משוגע, מה אתה רוצה מעצמך, אתה יודע, פתאום צובע את הפנים שלו בשחור, נהיה קושי, לא יודע מה. אותה אנשים מאבדים את הראש, אתם צוחקים על זה ככה, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו.